קורה חברים? כאן אופיר אינה. סתם, לא באמת. אבל מה קורה חברים? כאן אספיר בעוד סרטון חדש. והיום אנחנו הולכים לספר את המוזרה הזאת שיש לה פנים של מוזרה. ולעשות לה קרניים של שטן. רגע. יופי. מושלם. לא, אנחנו צריכים כזה דבר. לגלח את כמעט... רגע, עכשיו אנחנו צריכים לעשות ככה, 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 ככה. יופי. מושלם. מי שמכיר סנג'י וגרג יודע שזה נוטמן. הנה נוטמן. עכשיו בוא נהפוך את נוטמן לשטן. טוב, הכל בסדר עכשיו. לא צריך לפחד. עכשיו יש לנו חתולים יאו. עכשיו יש לנו אישה מוזרה. עכשיו בוא נראה ילדה בת 3 מגולכת. אני לא משלם לך על זה. את רצית שאני אעשה לך. רגע, תראו משהו מצחיק. פאפ פאפ פאפ. עכשיו בוא נגזור לה את הכל עם מספריים. וואי, איזה פוערת. עכשיו תראו איזה מגניב זה. ממש השקיעו. מי ירצה לבזבז על זה כסף? בוא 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 בוא. טוב, הנה עשיתי לך גללך. טוב, זה מה שיש לי היום. לי להיום, כי אין לי כוח להמשיך את הסרטון. ואם בא לכם, עשיתי צ'יטים שחבר שלי, שאני לא אגיד את השם שלו, בבית ספר שלי עזר לי. אם בא לכם לראות, אז תכנסו לערוץ שלי ותראו. אני רוצה להגיע בבקשה בשבוע אחד ל-20 מנויים. זה יעזור לי ממש, אז נתראה בפעם הבאה. הנה זה כאן. הנה זה. הנה העין של הסר. נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי. חברים שלי.